שלום, פרה, פורים, פורים, פרה, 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 פר אה, ידוע בספרים שזה מספר אה, בעייתי, זה הגימטריה של מנצפח, אבל האותיות אה, הסופיות של התורה, אבל יש אה, בזה גם, ממילא אה, אה, יש בזה כנראה איזה עניינים שקשורים ל, לדברים שצריכים תיקון אה, ואחרית וסוף אה, דינים. אז אה, תמיד אחרי שפורים יש פרשת פרה, שמדברת על הפרה האדומה כמובן. ומה הקשר בין פורים לפרה? אז על פי דברים שלמדתי ברב קוק, כשישראל יצאו ממצרים, בדרך להר סיני, הרי פוגש אותם עמלק שם, במלחמה הראשונה שלו איתנו. ו... והוא מזנב בנחשלים, זאת אומרת, הוא נוגע בנקודות תורפה שלנו. והרב קוק מקשר את זה לחלוטין לחטא העגל. חטא העגל קורה בהר סיני בגלל הפגיעה של עמלק בנחשלים. איזושהי פגיעה תודעתית שמביאה לתקלה הזו. וכמו שהמדרש אומר, ממש לפני שמגיע עמלק, יש שם את המילים, אם יש השם בקרבנו, אם אין. ואפשר להבין את זה סתם בקטע של ספק, באמת, שהיה להם ספק אם השם איתנו. אפשר גם להבין את זה במובן של, של איזושהי בלבלה. אם יש השם בקרבנו, אם אין, והדברים מתקשרים לדברים שאפשר לראות בזוהר, בזוהרנו הקדוש, לגבי מה שקרה שם, מה שמרמז הפסוק הזה. זאת אומרת, הם התחילו לחשוב, כל מיני מחשבות והתחילו להתבלבל, איך יכול להיות אם עין אינסוף ובקרבנו, זאת אומרת, שהוא נמצא בתוכנו, אבל אנחנו, הקרב שלנו הוא הרי מוגבל, הוא כלי, איך יכול להיות שאור אינסוף ישכון בתוך כלי? לא הבינו את הבחינה, איך אפשר לה, להבין את העניין שלה. מידות לבין המידה של המעבר לכל, המידה שנקראת עין. ומשם, שם בא עמלק. כי זה פרדוקס. ופרדוקס פותרים במירכאות, אי אפשר לפתור פרדוקס, אבל זה בדיוק העניין, שבפרדוקס העניין הוא לבוא למקום של, של מעבר להבנה, מעבר לדעת. לבטל את ההבנות שלנו, כי החוכמה אה, היא מאין תימצא, היא, היא יוצאת רק אחרי שהם מגיעים למקום של עין, למקום של ביטול ההבנות שלנו. והם ניסו להבין, ופתאום עשו חשבונות, זה משה האיש, בו שש, בא שש, כן, לא ש... כן שש, לא שש, <אז> הגיע, לא הגיע, כל מיני חשבונות, ומזה, שם עמלק מקלקל לנו, כי הוא מכניס בנו איזשהו ספק. והספק בא בתוך המחשבות. אז צריך לבטל את המחשבות, צריך להגיע למקום של עד דלא ידע. ו... ובעצם הפרה האדומה, אם נקפוץ עכשיו אליה, גם היא בחינה של עד דלא ידע, כי הרי היא דבר שהוא, היא חוקה, שאין לך להרהר. הפסקת הערעורים. קיצור, אם הם היו יושבים ועושים מדיטציה שם בהר סיני, למרות שהם רואים שמשה מאחר, הם לא היו מגיעים לחטא העגל. אבל הם לא עשו את זה, הם ניסו לחשוב. אז, אז אנחנו מקבלים פה מסר כפול, בין פורים לפרה של, של עד דלא ידע בעצם, של הבנה שאנחנו צריכים לבטל את ההבנות שלנו למה שמעבר.